כלומר, האינטרס של המשטר באיראן לאו דווקא חופף את האינטרס של הציבור באיראן. האינטרס של המשטר בדרך כלל מנוגד לאינטרס של הציבור באיראן. אחת התגובות שהיו נפוצות אתמול ברשתות החברתיות, בעיקר בערב אחרי שהם קצת נרגעו, זה האנשים היחידים שיכולים להרוויח ממלחמה כוללת באזור, הם גם יוצאים מנקודת הנחה שבאמת איראן שלחה את המלט, למרות שבדרגים הגבוהים מכחישים את זה. היחידים שיכולים להרוויח ממלחמה כוללת באזור זה האייטולות, כי אז ברגע שיש מלחמה, אז מה, תפגינו נגד השלטון? יש כבר כמה חודשים הפגנות, אז נכון שהן פחות מסוכרות בחודש האחרון מאשר בחודש הקודם. אף אחד לא מדבר על זה שהיום יום השנה ה-39 למהפכה האסלאמית, למה שהם קוראים הכיבוש הערבי השני. כלומר, הרבה איראנים מחשיבים את המדינה שלהם כנמצאת תחת כיבוש. השלטון של היום לא מקובל על רוב העם. וזה מסית את הדיון. מישהו שמע אתמול, מישהו דיבר אתמול על מחאת ההג'אב, על התקוממות בהמן. אז מה באמת המשקל של הציבור האיראני? 39 שנים שמקבלים את השלטון הזה ופועלים... הם לא מקבלים אותו כל כך בשקט. לא, מה זה אומר? מה המשמעויות? זה נורא קשה לדעת מה הסטטיסטיקה, כלומר, על כמה אחוזים מהציבור אנחנו מדברים שהם מה שנקרא שוטי טרופית, כלומר, תומכים במשטר. קוראים להם ככה כי בהפגנות מחלקים טרופית כדי שיבואו הרבה אנשים. וואלה. אז כמה מהציבור הם שוטי טרופית וכמה באמת טרופית מתנתים? או יש איזה שם אחר? סנדיס. אבל כמו בעברית שטרופית כבר לא קוראים לזה טרופית, גם לסנדיס כבר לא קוראים סנדיס, אבל זה אותו מיץ באלומיניום שאי אפשר להכניס את הקש. אז אי אפשר לדעת באמת כמה וכמה בעצם, וכמה, אבל אפשר לראות, שוב, לפי הנוכחות ברשתות החברתיות, ואני עוקבת גם אחרי מתנגדי משטר וגם אחרי תומכי משטר, גם אחרי כאלה שאומרים אנחנו בכלל לא מוסלמים, אל תקראו לנו מוסלמים בגלל הכפייה הדתית. בעצם זאת תקוותנו היחידה במאבק מול האיראנים, זה שאומנם הם חזקים החוצה, אבל מבפנים הם מתפוררים. נכון, ואם היו הרוגים בהתקפה של אתמול, ואם הם היו איראנים, כי רוב לוחמי... היו הרוגים איראנים. רוב לוחמי משה הם אפגנים. רוב הלוחמים שנמצאים שם מטעם איראן הם אפגנים. אבל נניח אם היו הרוגים איראנים, אז מה? אז אני מצפה שהתגובה הבאה ברשתות החברתיות... רוב הלוחמים הם עיראקים. המיליציות האלו הם עיראקיות. האפגנים, יש שם חטיבה אפגנית, אבל הם לא הרוב. העיראקים הם הרוב שם, לפחות מעל לעשרת. נכון, אבל אפילו אם היו איראנים, הם מייצגים את איראן לכאורה, כלומר הם נלחמים מטעם איראן והם לא איראנים. ומה שהעם כל הזמן אומר, וזה גם הייתה אחת הסיסמאות הראשונות בהפגנות בגל הקודם ולאורך ב-12 השנים האחרונות, תפסיקו להשקיע בסוריה, תפסיקו להשקיע בלבנון, בעזה, תתחילו להשקיע בתוך איראן. אנשים שאיבדו את ביתם ברעידת האדמה הגדולה שהייתה בקרמנשאה לפני כמה חודשים, עדיין יושבים באוהלים בשלג. אוקיי, אבל הקריאות האלה לא... קרמנשאה זה קורדים, מה אכפת להם מהקורדים? הם אזרחי איראן. כן, אבל איראן היא קואליציה של עממים. כן, אני רוצה להוסיף למה שדוקטור גינדי אמרה. תראו, האיראנים ירו לעצמם אתמול ברגל בזה שהם שלחו את המלט הזה מבחינה בינלאומית, ולכן הם מתכחשים לזה ואומרים שישראל היא מדינה טרוריסטית שמתערבת בעניינים של מדינות אחרות. המלט הזה בעצם חיקוי של מלט אמריקני, נכון? שהם ניסו האיראנים הצליחו, או הצליחו, או שהוא נפל בגלל תקלה טכנית, להנחית בשטחם מלט חמקן אמריקאי שנקרא ארקיו-70, שהיה לו השם האקזוטי המפלצת מקנדהר, כי הוא היה ממריא מקנדהר. אז הוא נחת בשטחם, והוא חמקן, אז הם עשו לו מה שנקרא ריברס אינג'ינירינג, זאת אומרת חיקוי שלו, והם ניסו אותו עלינו. איזה טמבל בכוח קוד של משמרות המהפכה לא חשב על המשמעויות האסטרטגיות. והנה לך. דובר צהל אמר כבר אתמול, כשהם יגלו מה תקפנו להם, אז הם יבינו שהם עוד יגלו. אתמול בבוקר רוב התגובות אמרו, שלחנו להם פיטיון מלט והפלנו להם F-16. אני חושב, רון, עוד פעם, יכול להיות שזה טמבל במשמרות המהפכה. איראן הוכיחה לאורך שנים שהטמבלים שם הם די בשליטה. אני אומר את זה כי, עוד פעם, אסור שניתפס לזכיחות. הם ירו לעצמם ברגל. אני חושב שחשוב מאוד להגיד לעצמנו ברצינות שיש